שלום לכולם, כאן דניאל, ובסרטון הזה אנחנו נדבר על איך נרשמים למערכת טריפל מרס אז דבר ראשון, לוחצים על ה Up רושמים את המייל שלנו, בוחרים את השפה שלנו, ולוחצים על join Now לאחר מכן, תקבלו אימייל מטריפל מרס עם קישור, שתצטרכו ללחוץ עליו כדי לאמת את האימייל שלכם. אחרי שלחצתם על הקישור, אתם תופנו לעמוד שבו אתם תצטרכו לעשות את הסיסמה שלכם. אחרי שהגדרתם את הסיסמה, תועברו לעמוד שבו תצטרכו לעשות את ההגדרות הראשוניות של חשבון הטריפל מרס שלכם. תבחרו את המדינה שלכם, את השם המלא שלכם, שם פרטי ושם משפחה, ותרשמו את הטלפון שלכם. לאחר מכן תצטרכו לבחור איזה סוג של חשבון אתם רוצים, API או Non-API, מה שהכי מומלץ זה חשבון API, ככה שכל הפעולות נעשות אוטומטית. לאחר מכן תעברו לעמוד החבילות, בעמוד הזה תצטרכו לבחור את החבילה הכי מתאימה לכם אם אתם מתחילים יש חבילות קטנות ואם אתם כבר די גדולים אז יש לכם חבילות גם גדולות אחרי שבחרתם את החבילה המתאימה לכם תצטרכו לבחור המרת מספרי מעקב בין אם היא חלקית, מלאה או מלאה מיידית הכי מומלץ לעבוד עם המרת מספר מעקב מלאה, ככה שכל מספרי המעקב שלכם יעברו לאקווליין, ככה שיש לכם מיקום אחד שממנו יוצאים כל המוצרים, וכתובת מדויקת של לקוח בזמן שהמוצר נמסר. זה מונע המון בעיות מבחינת איביי, שלפעמים מבקשים קבלה ששלחתם את המוצר למקום הנכון. אם מספרי UPS ו-USPS תהיה עם זה בעיה, כי שם אפשר לראות במספרי מעקב רק את העיר בה המוצר נמסר. במספרי מעקב של Aqualine אפשר לראות את הכתובת המלאה של הלקוח. לכן מומלץ לעבוד עם המרת מספר מעקב מלאה. ואם אתם כבר מקצוענים בתחום ויש לכם חשבונות טופ רייטד, אז המרת מספר מעקב מלאה מיידית. בשבוע הראשון שלכם אחרי הרישום יש לכם שבוע התנסות בדולר אחד בלבד. אז אחרי שבחרתם חבילה, תצטרכו להוסיף אמצעי תשלום, בדרך כלל זה פייפל או פיוניר. אחרי שחיברתם את אמצעי התשלום, תעברו לעמוד בו תצטרכו לחבר את חשבון ה-eBי שלכם למוניטור. מוודאים בסלק selic Destination Marketplace שאנחנו נמצאים על eBay, וב-Selic Destination Location נמצאים על דגל ארצות הברית. ולאחר מכן מחברים את החשבון. בשלב הזה סיימתם את כל ההתחברות הראשונית של חשבון האי-ביי שלכם למוניטור.